נציב יום, דור דוד בן איילה, יזכה הוא ומשפחתו להיות עבדי השם אמיתיים, מתוך שמחה, עושר, בריאות שלמה ואיתנה, ויזכו לבנים זכרים, ובעזרת השם לקבל פני משיח במהרה בימינו, אמן. אמן. בלי תפילה לא מקבלים כלום. חלק ממה. הגמרא בברכות ל"ב אומרת, 4 דברים צריכים חיזוק, ואלו הן תורה ומעשים טובים, תפילה ודרך ארץ. תפילה מניין, שנאמר קווה אל אדוני, חזק ויאמץ לבך וקווה אל אדוני. מפרש רש"י, צריכים חיזוק, שיתחזק אדם בהם תמיד בכל כוחו. קבל השם חזק. מה זה חזק? צריך חיזוק, שיתחזק אדם בהם תמיד בכל כוחו. וצריך לדעת, לעתים לא משכילים להתחזק בתפילה בכוחות עצמנו, אז הקדוש ברוך הוא מאלץ אותנו להתחזק בעל כורחנו, ומתרגשת חלילה צרה ועוד צרה, ופתאום מוצאים עצמנו במצב שלא נותר לנו ברירה אלא לשאת עיניים למרום ולומר, ריבונו של עולם, אין לנו על מי להישען אלא עליך. ודווקא בעיתות צרה אנחנו עדים לכך שגם יהודים שבשגרת חייהם הם רחוקים מקיום תורה ומצוות, מתחזקים ומצטרפים לתפילות הציבור. גם הם נושאים עיניים למרום לבורא עולמים שיעזור, יגן ויושיע. זה מוכיח כמאה עדים שלכל אחד מישראל יש שייכות לבורא עולם, כמו אלה שהיו ב7 באוקטובר חילונים גמורים, שבשמחת תורה חיללו את החג, עשו דברים נוראים, אבל כשהם היו צריכים להיחבא מפני הרוצחים, אז כולם אמרו שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל, שמע ישראל. בעומק ליבו של כל יהודי יש ניצוץ של קדושה, גם אם בחיי היום יום זה לא נראה. גם לאדם כזה שבימי השגרה רואים אותו מתבוסס בגשמיות, בסיפוק תאוות העולם, יש נקודה פנימית המקשרת אותו עם בורא עולם, ובעת צרה היא מתגלית כלפי חוץ. הרב לופיאן, זכר צדיק לברכה, מביא בלב אליהו את המשנה בכלים י"ז י"ג, כל שבים טהור. אם אדם עושה כלים או בגדים מעצמות או מעורות של בעלי חיים שגדלים בים, הם לא מקבלים טומאה. רק כלים או בגדים שנעשו מעצמות או מעורות של בעלי חיים הגדלים ביבשה מקבלים טומאה. אבל מוסיפה המשנה ואומרת, חוץ מכלב ים, כלב המים למרות שהוא גדל בים, אם עשו ממנו כלים או בגדים הם מקבלים טומאה. מדוע? מסביר רבי עקיבא, מפני שהוא בורח ליבשה. בשעה שמתרגשת עליו צרה, באים ציידים לצוד אותו, הוא בורח ליבשה. דבר זה מוכיח שהוא חיה של יבשה. כלב המים נמצא כל חייו במים, אבל מכיוון שבשעת צרה הוא בורח ליבשה, זה מוכיח שהוא יבשתי ולא ימי. אם מקור החיים שלך זה המים, מה אתה בורח ליבשה? וכן אומר רבי אלי, הוא האדם, אם בשעת צרה
פונה היהודי לקדוש ברוך הוא, זה מוכיח שהוא שייך לבורא עולם. גם עם שגרת החיים שלו נראה שהוא לא שייך בכלל. ויש אומרים הפוך, אם יושב בחור ישיבה ומדי פעם הוא ניגש לחלון להסתכל מה קורה ברחוב, אז הוא כמו כלב הים. זאת אומרת, הוא שייך לבחוץ, הוא לא שייך לבפנים. אם הוא שייך לבפנים, מה מעניין אותך מה שיש בחוץ? אתה נמצא ברומו של עולם, עושה את רצון הבורא וכל זה. מה מעניין אותך מה יש בחוץ? זה מוסר השכל, ככה כתוב בספרי המוסר. רבי יעקב גלינסקי סיפר על האריה והלוויה שבגן חיות שהתפגרו ומתו, ומנהל הגן שם לב שהמבקרים פחתו. מה הפלא? גן חיות בלי אריה, בלי לוויה, זה לא אטרקציה. אז המנהל הזמין אריה ולוויה חדשים מהג'ונגל באפריקה, אבל זה לוקח הרבה זמן, מה יהיה בינתיים? אז הוא החליט לקחת שני בטלנים, הלביש את האחד בעור של האריה ואת השני בעור של הלוויה. אמר להם, אתם צריכים להסתובב על 4 ולשאוג. שניים ביצעו את התפקיד כמו שצריך, השאגות שלהם נשמעו למרחוק, והגן שקק חיים. יום אחד זה קרה. שעת ערב, סמוך לסגירת הגן, נכנס אדם לחדרו של המנהל והחל לצחוק. למה אתה מרמה את הציבור? זה לא אריה אמיתי, זה לא לוויה אמיתית, זה בני אדם מחופשים. המנהל פותח את החלון ואומר לו, אתה לא שומע את השאגות שלהם? מה, אתה סבור שבני אדם יכולים לשאוג שאגות כאלה? אומר, עכשיו עברתי ליד הכלוב שלהם ושמעתי את האריה שואל את הלוויה, עוד כמה זמן סוגרים את הגן? אין לי כבר כוח. והלוויה השתיקה אותו ואמרה לו, תהיה בשקט, אתה לא שם לב שעומדים פה מבקרים? אז הבנתי שזה אנשים מחופשים. אמר לו המנהל, אבל הבלים, כל היום הרי הם שואגים, אסור להם דקה אחת לדבר? מה יש? מה קרה? אז דיברו דקה אחת, אבל כל היום הם אריה ולוויה. איי, אומר הרב גלינסקי, אם דקה אחת הם מדברים, סימן שהם בני אדם. כל השאר זה תחפושת. אם בשעת צרה פונה יהודי לבורא, זה סימן מובהק שהוא יהודי, יש לו שייכות לבורא. כל ההתנהגות האחרת זה תחפושת. תחפושת. לא פעם רואים אנשים חילונים שנראה שאין להם שייכות לתורה ולמצוות, אך פעם אחת בשנה בכל נדרה הם שמים איזה כיפה מקרטון או מטפחת קשורה ב4 פינות ובאים לבית הכנסת להתפלל. איי, אם פעם אחת בשנה באים לבית הכנסת להתפלל, אם פעם אחת בשנה מרגישים איזה אימה מיום הדין, סימן מובהק הוא שבתוך תוכם הם יהודים. כל החיים זה הצגה אחת גדולה. כל השנה יצר הרע לא נותן להם מנוע, אבל המודד האמיתי זה בעת צרה. כשם שכלב המים נמדד לפי שעת הצרה שהוא בורח ליבשה, ככה זה האדם. וזו הסיבה לצרות שיש ליהודים, כי המטרה היא לנער אותם מהחולין שדבק בהם,
ולהחזיר אותם אל הקדוש ברוך הוא ולהשמיע לפניו את קולם. נו, אז למה צריך לחכות שהקדוש ברוך הוא יעשה צרות בשביל שיצעקו? תצעק לפני כן, תבקש לפני כן, תתחנן לפני כן, תתפלל לפני כן, תשיר לפני כן. למה אתה צריך לחכות עד שהקדוש ברוך הוא יצוות אותך ואז אתה תבין? הגמרא אומרת בסנהדרין כ"ב, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף. כבר דיברנו על זה, על הרווקים. מה זה קשה כקריעת ים סוף? הרשב"ם אומר, יש לבקש על זה רחמים. ותמוה, קשה. וכי יש דבר שקשה לעשות? אלא שעל דבר אחד מצאנו שהקדוש ברוך הוא מתבטא שהוא קשה לו. מה קשה לו? קשה עליי פרדתכם. אם נפרדים מהקדוש ברוך הוא זה קשה לו. הוא לא רוצה שיפרדו. לא רוצה שיפרדו. מה בין זה לזה? כשאדם צריך שידור, הוא עומד ומתפלל. גומר את התהילים בכותל המערבי, נוסע למקומות הקדושים, מתחנן, והנה הוא מתארס. והכל נגמר והוא נפרד מהשם. איפה הוא? הקדוש ברוך הוא רוצה שתמשיך. לפיכך אומר לו הקדוש ברוך הוא, קשה לי, קשה עליי פרדתכם. קשה לי שעוד מעט אני כבר לא אשמע את הקול שלך, ואני משתוקק לשמוע את קולכם. אז יש לי עצה, אם אתם רוצים להתחתן, תבטיחו לו שתמשיכו להתפלל גם אחרי. הוא תוקע אתכם בגלל שהוא יודע שאחרי שהוא יסדר לכם שידור, אתם תיפרדו ממנו, כבר לא צריך להתפלל, לא צריך לנסוע לשום מקום, לא צריך שום דבר. אבל אם הקדוש ברוך הוא ידע שאתם מתכוונים להמשיך, אז אין בעיה, אפשר לסדר לכם צ'יק צ'ק, כי לא יהיה קשה לו, כי לא תיפרדו. על הפסוק בתהילים, כי אליך אקרא כל היום, כל היום, מבאר ערבי נחל. מדוע כתוב כי אליך אקרא? למה לא נאמר כי אליך קראתי כל היום? מה עם העבר? למה לא אומרים קראתי? למה אקרא? משום שדוד המלך צועק לקדוש ברוך הוא, אני יודע מפני מה מתעכבת ישועתי, מפני שאתה יודע שאחר כך לא תשמע אותי, אז אני מבטיח לך, אני לך השם אלוקיי, כי אליך אקרא כל היום. ממש כמו שאמרתי, אני אמשיך לקרוא אליך כל היום. לפיכך אני מתחנן, חונני אדוני. לא צריך להתעכב איתי הרבה זמן בגלל שאתה פוחד שאני לא אקרא לך. אני אקרא לך. תבטיחו לו שתמשיכו. אני לא יודע אם התחלתם בכלל, אבל אם התחלתם, תבטיחו שתמשיכו. והקדוש ברוך הוא אומר שאין צורך יותר לעכב את השידור. אפשר להיות בטוחים שאתם תקבלו אותו צ'יק צ'ק. כשילד קטן נופל, מקבל מכה, מה הוא עושה? רץ לאבא, נפלתי. למה הוא רץ? זה יעזור אם הוא רץ? זה לא עוזר כלום אם הוא רץ. אבל אוי ואבוי, מי שאין לו אבא לספר לו שהוא נפל, אדם שהוא יתומצ'יק, הרגשה שיש לי אבא שאני יכול לספר לו שנפלתי, זה נוסח באדם כוח ברגעי קושי. יש למי לפנות. מה אנשים צועקים? אמא, אבא. יש למי לצעוק. זה נוסח ביטחון אפילו אם נופלים. כי יש מישהו שיגבה אותנו. כשלא טוב על הלב, כשעצוב, לא משנה אם זה בגלל פרנסה או בריאות,
אז זה לא טוב, כי אדם יודע שהוא לבד. אבל אם יש לו אבא, יש למי לפנות, יש למי לספר, יש מי שינחם אפילו אם לא יכול לעזור. איך ההרגשה של אדם שהוא מתפלל, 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 ולא רואה שזה עוזר? לא נעים. אבל בואו ניתן דוגמה. אדם מתפלל שהמשכורת שלו תעלה. לא רק שהיא לא עלתה, היא ירדה. מה הרגשה בעת כזו? כל כך הוא התפלל, והשיג הפוך. התשובה תובן על פי משל. כשאבא מבקש ללמד את הבן, בן שנה, ללכת, איך הוא עושה את זה? מעמידו באמצע החדר, לא ליד הקיר, שלא יהיה לו על מה לשען. ואז האב הולך אחורה ואומר לילד, בוא מותק, בוא מותק, בוא. הילד מתחיל להתנדנד ומתקדם פסיעה לכיוון האב. ואז האבא פוסע עוד פסיעה אחורה ומתרחק ממנו. למה הוא הולך אחורה? מה, הוא שונא אותו? לא, חלילה, הוא אוהב אותו. הוא רוצה לאמן אותו, ללכת. יש פעמים שאדם פונה לקדוש ברוך הוא ומתחנן ומתחנן ומתפלל. וכאילו הקדוש ברוך הוא הולך אחורה, מתרחק ולא שומע על התפילה. הוא לא שונא אותו, הוא רק מאמן אותו. הוא מלמד אותו להתפלל, להיות בעל אמונה. לאדם יש את הניסיון להישאר דבוק בשם יתברך גם כשהוא הולך אחורה. זאת אומרת, אתה צריך להיות דבוק בשם, זה הניסיון שלך. גם שהקדוש ברוך הוא כביכול הולך אחורה. אבל הוא לא הולך אחורה כי הוא לא רוצה לתת לך את מה שאתה מבקש. הוא רוצה שתתאמן בתפילות. וגם כשהקדוש ברוך הוא מבקש לאמן אותנו והולך אחורה, אנחנו נרדוף אחריו ונזרוק עצמנו לברכיים שלו ונתנפל על זרועותיו ונאמר לו, ריבונו של עולם, אתה הרי כל יכול ואתה מלא רחמים, אנא תן לנו לעבוד אותך מתוך שמחה. ושמחת בימיך והיית אך שמח, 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 דגדומבה, ושמחת בימיך והיית אך שמח, דגדומבה. הרי אני מודה לשם ברוך זיכני לתת שיעור, ואתם שמעתם, כל אחד מקבל שכר כנגד כל אלה ששומעים, כל אלה בשידור ישיר ואלה שאחר כך בשידור חוזר. השתבח הבורא, להודות לקדוש ברוך הוא על זה. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם.
הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. הרי אני מכוון לקיים מצוות חכמים דאורייתא, בשמחה דאורייתא, גומל נפשו חסד דאורייתא, כבד את אביך ואת אמך דאורייתא, ולעשות נחת רוח לתנא הקדוש, יהיו שפתותיו דובבות בקבר. רבי חנניה